אי פעם שיחקתם ב-The Strongest Battleground ושאלתם, מעניין אותי כמה זמן לקח להם להכין את המשחק הזה. אז בסרטון של היום אני אעשה 3 משחקים, אחד בדקה, אחד ב10 דקות ואחד בשעה, והתוצאות יצאו מטורפות. חכו לסוף. אוקיי, אז לפני שאנחנו מתחילים, בגלל שיש לנו רק דקה, אנחנו צריכים לתכנן. אז אני חושב שדבר ראשון שאני אעשה זה יהיה כזה ארנה קטנה כזו חמודה, ויהיה בה את האנשים, ויהיה להם איזה חרבות חמודות, ואין לי הרבה זמן, אז אני אצטרך לחשוב על משהו מהר, וככה עם החרבות הם ילחמו אחד בשני. יש לי רק דקה, אין לי הרבה מה לעשות, אז בואו נראה איך זה יצא. אוקיי, אנחנו נתחיל בעוד 3, 2, 1, והתחלנו. אוקיי, יש לנו רק דקה, יש לי דקה. אני אשים פארט, אוקיי, תן לי, זה לא נותן לי לקחת, אוקיי. אני אגדיל אותו קצת, זה הארנה, אתם יודעים, כי עשינו סרטוט, אוקיי. אני אשים את זה למעלה כדי שהם יזדמנו, אני אקח סורד מהטולבוקס כדי שיהיה להם מה להילחם. אוקיי, יופי. אוקיי, שיט. אוקיי. אז אני אעשה את זה ככה, וואו, אין לי זמן לחשוב, אני אעשה את זה חום, ירוק, אוקיי, עזוב, משנה, אני אקח את זה, אני אעשה גדר, אוקיי, את הגדר אני אעשה חום, כי את הרצפה עשיתי ירוק, כי לא היה לי זמן, אוקיי, אז אני אעשה את זה, אעשה מהר, אוקיי, עכשיו אני אשכפל, אזיז את זה, אני אשכפל, אוקיי, אני אעשה את זה גם לצד השני, שיהיה להם מה לעשות, אני אזיז את זה אחורה, אוקיי, עכשיו אחרון, ואני חושב שסיימתי, אוקיי, מה אני יכול עוד לעשות? אולי לשים משהו להכין פה עץ, ולא נגמר הזמן. אוקיי, בואו נראה איך יצא. אוקיי, אז זה המשחק של הדקה אחת. כמו שאתם רואים, אין כלום לעשות, ואני לא יודע למה החרב יצאה כזו גדולה, והחומות נופלות והכל פשוט ממש גרוע, אבל מה ציפיתם מדקה אחת? לא היה לי זמן לכלום, לפחות יש חרב, שזה יותר טוב מהכל, אבל עכשיו בואו נעבור ל10 דקות. אוקיי, אז התכנון שלנו ל10 דקות, אני חושב שאני אעשה כוח אש וכוח מים. אני אעשה אחד מים, שהוא יעשה, נראה לי הוא יעשה בועות כאלה מגניבות, בועות קטנות כאלה, שפשוט יצא עליהם ויתקוף ויעיף אותם. כן, זה נראה לי, זה יהיה טוב ל10 דקות, ואת השני הוא יעשה כדור אש גדול, חזק, ואני חושב שזה רעיון ממש טוב, אז בואו נעבור ל10 דקות. אוקיי, ואנחנו נתחיל בעוד 3, 2, 1, והתחלנו, אוקיי. עכשיו שהתחלנו יש לנו קצת יותר זמן, כי אני 10 דקות, אז אני אאסף כדור, הוא כבר בצבע אדום מושלם, אני אעשה אותו ניון, אני אוסיף לו אש, כן, אני אוסיף לו אש יהיה יפה כזה, שיראה כמו באמת כדור אש. עכשיו אני צריך להוסיף טול בסטארטר פק, אני אוסיף לוקל סקריפט, אני אוסיף רימוט איבנט וסקריפט רגיל, ועכשיו מתחיל הקטע של לקדד. אז אני אעשה קצת את הקוד. אם אתם שואלים למה אני מדבר ככה מוזר, זה כי המיקרופון לא עבד בהקלטה, אז עכשיו אני מקליט. אז יש לכם הזמן שאני מקדד ועושה דברים משעממים, אז בזמן שאני מקדד אני אגיד לכם, אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אל תשכחו לעשות לייק, לעשות סאב, לכתוב תגובה טובה שהיוטיוב יצליח לעשות עוד, כי אם אתם יודעים או לא, זה בעצם הסרטון הראשון שלי שאני עושה, ואני עושה אותו כי אני רוצה להמשיך, וזה כיף לי ומה שאני עושה, ויש לי כבר משחקים אחרים, אז אם אתם רוצים לדעת יותר על זה, תרשמו בתגובות. אוקיי, נשאר לי עוד 5 דקות בדיוק, אני עכשיו עושה קוד אחרון, ובואו נראה אם זה עובד, אני לא בדקתי בהרבה זמן, ואוקיי, טוב. זה עובד, יופי. אפשר לי עוד 5 דקות, אין לי עוד כזה הרבה זמן, אז עכשיו אני בסוף בסקריפט אעשה שזה גם יוריד דמג', כי זה חשוב, אחרת איך זה יהיה משחק לחימה ב5 דקות, אם זה לא עושה דמג'. אז אם זה עושה ככה, עם היט וזה, אז שווה c.parent, אוקיי, רגע, אוקיי, ו-else, רגע, אני צריך להבין מה אני עושה פה, כי אני עכשיו עושה voice over, אבל זה מה שאני עושה, אוקיי, take damage 15, את זה אני יודע, אז עכשיו אני עשיתי שזה ייקח 15 damage, יופי, אני אשים פה איזה משהו
יחסום, אוקיי, שאני אבדוק עליו את הדברים, ואוקיי, בוא נראה אם זה עובד, ואיזה יופי, אוקיי, זה עובד, זה עובד, זה עובד. אני אתקן את הבאג הזה מהר, מהר, מהר. אוקיי, זה לא בעיה, זה לא בעיה בכלל. אני צריך לעשות פה local db equals false. local db equals false. else if db equals false then אוי, לא שמתי את זה טוב, רגע. when db שווה true, db equals true, which 1 db equals false, ויופי, אוקיי, עכשיו נשאר לי עוד 3 דקות, אין לי עוד הרבה זמן בכלל. אוקיי, אני אעשה את זה, ואיזה יופי, אוקיי, זה עובד, זה עובד, חברים, איזה יופי. אני אקרא לזה fire, ועכשיו בואו נתחיל לעשות את המים. אוקיי, אז במים נשכפל את זה, נקרא לזה מים, כי זה בערך אותו דבר גם ככה, ואין לי הרבה זמן, יש לי עוד נראה לי 3 דקות. אוקיי, אז אני אשים, לא, אני אשים כדור, עושה אותו כחול וקטן, כי זה יהיה בועות קטנות שיעיפו אותם אחורה, אם אתם זוכרים. אז אין מים, אני מעבר, אז אוקיי, הנה קטן, שם את זה, נקרא לזה מים, ונשים את זה בלייטינג, כי אין לי מקום אחר, ושמתי שם כבר את האש. אז עכשיו נלך לסקריפט, זה אותו דבר, נלך נשנה את זה, ואוקיי, מה אני משנה? רק, טוב, את הקלון, אבל אני אעשה קודם, וואו, שכחתי איך עושים את זה, עושים, נראה לי, לא עושים ככה, עושים I שווה 151 for I equals 5 כן, נכון, 1.1. אז הנה, כן, אז לעשות את זה, ואז מים, ובואו נראה איך זה יוצא, וזה יצא סבבה, אוקיי, לא, אני אוהב את זה, אני אוהב את זה, אוקיי, אבל בואו נעשה קצת שיפורים ונתקן באגים. אוקיי, זה עובד, בואו נראה, זה הכל טוב. טוב, אני אוריד את הדמג' כי זה עדיין עושה 5 כאלה. ונגמר לי הזמן, בדיוק בזמן לסיים את הדמג'. אז בואו נראה מה יצא לי, אוקיי? אוקיי, אז שמתי קצת זומבים כדי שיהיה לי על מה לבדוק את הכוחות, וזה את המשחק לחימה בעצם, ואוקיי, וואו, הם חזקים הזומבים האלה, אבל לי יש כוחות אש, אוקיי, קשה לכוון איתם. אוקיי, כוח מים, אוקיי, וואו, הם חזקים, ויש להם מטבוע, ומטתי, אוקיי, וואו, הזומבים האלה חזקים, אבל זה 10 דקות, אפשר אפילו לנסות להרוג את הגדול הזה, לא נראה לי זה הרעיון הכי טוב. אימא'לה. וואו, אוקיי. אוקיי, טוב. נראה לי או חומרים הצעירונים מבושל. אוקיי, וואו, זה העיף אותם טוב. אוקיי, אז זה 10 דקות, מקווה שאהבתם את זה, ובואו נעבור לשעה. אוקיי, ועכשיו אנחנו צריכים לתכנן משהו לשעה, ולשעה יש לי הרבה זמן, אז אני חושב שאני אעשה דבר ראשון, אני אעשה ככה, נצייר בחור שידע, ואני חושב שאני אעשה אופציה לתת מכה, אוקיי, לתת מכה, ויש 2 דמויות, יהיה את בחור המשהו, ויהיה את בחור שני, שניהם יוכלו לתת מכות, אתה תוכל גם להחליף ביניהם, אני חושב שאני יכול לעשות את זה בשעה שלמה, כאילו יש לי כזה הרבה זמן, את הדברים הקודמים שעשיתי זה היה רק בדקה ו10 דקות, אבל אוקיי, אז אני חושב שהמהלך הראשון יהיה שלא יהיה אוויר, כי עשינו מים ואש, ואני חושב שזה יהיה לא כוחות אוויר ולא יהיה כוחות אדמה, אז לאוויר אני חושב דבר ראשון יהיה ממש פשוט טורנדו, הוא הופך לטורנדו
מהיר, ובכל דבר שהוא נוגע הוא פשוט מעיף אותו לטיזינבי. ואז דבר שני נראה לי יהיה ממש מגניב, אם הוא יעשה כזה ויעיף פשוט כל דבר, יעשה אוויר ויעיף החוצה כל דבר, זה יהיה מגניב שידחוף דברים. ומהלך שלישי אני אנסה, בדרך כלל אני לא כזה מצליח, אבל אני אנסה שהוא יכול לעוף. ככה לרחף, אוקיי? ולאדמה, אני חושב שהוא יכול להרים אבן ולזרוק על מישהו, להרים אבנים וכאילו לזרוק על מישהו כמו כשפות אדמה ממש. אני חושב שהמהלך השני שלו יהיה להיכנס לתוך האדמה, להיות מהיר כזה ואז לצאת. זה יכול להיות ממש מגניב, אבל זה יצטרך אנימציות, אז אני אצטרך לעשות אנימציות במשחק הזה. חבר'ה, זה מטורף מה שאני עומד לעשות כאן. אז הוא ייכנס לאדמה, יצא לאחרים, יהיה משהו ממש מטורף. ואת הדבר השלישי, אני חושב שהוא יעשה כזה מכה לרצפה, והכל יהיה כזה פשוט יהיה ממש כאילו רעידת אדמה כזו מגניבה. ובוא נתחיל. אוקיי, יש לנו שעה שלמה, אז אנחנו לא צריכים לדאוג על שום דבר. אז מתחילים ב3, 2, 1, והתחלנו, אוקיי. אני לא צריך לדאוג על הרבה, כי יש לי שעה שלמה, אז נראה לי דבר ראשון שאני אלך, זה אני אלך לסטארטר פלייר ואתחיל עם המכות. אוקיי, אני פה, אז נראה לי מה שאני אעשה. זה... אני חושב אני אתחיל עם להגיד פלייר, לוקל פלייר equals game. game.players.localplayer. אוקיי, ואני גם צריך לעשות remote event, אז אני לא יודע אם אני אעשה כאן, אני חושב אני אעשה את זה ב-replicated storage, שהכל יהיה ככה יפה ומסודר, ואני אקרא לזה punch. אוקיי, עכשיו כפי שאתם רואים, אני עשיתי שכל פעם שאתה לוחץ זה עושה משהו. אז עכשיו אנחנו צריכים להתחיל עם האנימציות. אז איך עושים בעצם אנימציות? אתם לוקחים פה מודל, שמים משהו, נגיד עם שלי, שמים אותו פה, הולכים למון אנימטור, פותחים. עכשיו אני לא ממש אנימטור, אז אם זה גרוע אל תצעקו עליי. ניקח את זה, נזיז את זה לפה, ואז יהיה פה ככה. נעשה את זה מהר יותר. אוקיי, אני דווקא זה דווקא לא כזה גרוע. אפילו אנחנו נהיה קצת לארג', בדרך כלל לא כזה משקיע באנימציות. הנה כן, אני חושב שזה טוב. יופי. שמור את זה, עושים אקספורט. ריגס, ואז עושים פה save to Roblox, בלה בלה בלה. מעתיקים את זה. discard, ואז אנחנו נלך לפה, נשים ברימוט event script, ואז script.parent.onServer event connect function plr, ואז local equals, ואז נשים פה animation עם מה שהרגע העתקנו, equals script dot animation, ואז plr dot local sequence plr dot character local hum equals c dot humanoid. אם אתם רוצים מדריך לאיך לקדד טוב, תרשמו לי בתגובות ואני אעשה משהו פשוט בשבילכם שתבינו. ואז עושים hum dot load animation ונעשה, ואוקיי, אני הצלחתי לתקן את הבעיה. אז אני פשוט היה משהו ממש לא חשוב, אבל עכשיו כל פעם שאני לוחץ יש את הקובייה הזו שזה בעצם ההיטבוקס, אבל אתם רואים שהיד שלי עושה את האנימציה, ואז אם משהו נוגע בקובייה הוא חוטף דמג'. אז עכשיו אני אעשה שזה הקובייה בלתי נראית, טרנספרנסי equal זה הסקריפט אם מישהו רוצה להעתיק בכל מקרה. אז עכשיו לא רואים את הקובייה, רואים רק את היד, וזה עושה הרבה דמג'. אוקיי, עכשיו אני אתחיל עם הדמות הראשונה, שהיא דמות האוויר.
אווירמן. אוקיי, אז אני אחזור לכם שנסיים את המהלך הראשון. אוקיי, סיימנו את המהלך הראשון, יש לנו את הטורנדו. עכשיו שאתה לוחץ, אתה הופך לטורנדו גדול כזה ל5 שניות, ואם אתה פוגע במשהו, אתה מעיף אותו והוא עושה לו 15 דמג'. כרגע נשאר לנו עוד 45 דקות לאתגר, אני באמת חושב שנצליח לעשות מהאתגר הזה משהו מגניב, ואם אתם רואים עד לכאן את הסרטון, אתם כנראה אם ראיתם עד לכאן אוהבים את הסרטון הזה, אז בבקשה שימו לייק, שימו סאב לעוד סרטונים כאלה. מה שאתם רוצים תשאלו בתגובות, אני אענה. אני ממש אוהב את הטורנדו הזה, ובואו נעבור למהלך הבא. אוקיי חברים, סיימתי עם המהלך השני, קוראים לו איירפוש. מתי שאתה משתמש בו, זה עושה 3 כאלה אוויר, שפשוט דוחפים את הבחור אחורה. אז זה המהלך השלישי, את האמת אפשר אפילו לעשות את זה קצת יותר טוב. אוקיי, ועכשיו יופי. עכשיו זה עובד. אז זה המהלך השלישי של הדמות השנייה. נשאר לי עוד, בוא נבדוק, 38 דקות. אני עכשיו אעשה את המהלך השלישי, ובוא נראה איך זה יצא. אוקיי חברים, נשאר לי עוד 28 דקות, ואני סיימתי עכשיו את התעופה. זה קצת מוזר בגלל באג, אבל זה באג שאני ניסיתי לתקן כבר 10 דקות, ואני לא חושב שאני אצליח בקרוב. זה נראה ככה, והבאג זה שזה תמיד עולה למעלה. אני חושב שלבינתיים זה בסדר, אז זה יהיה דמות האוויר, דמות האבטר, מה שאתם רוצים. הוא עושה טורנדואים, הוא יכול לעוף עם הטורנדו, הוא עושה חומות של אוויר שדוחפים, או בקיצור הוא פשוט דמות מגניבה וכיפית לשחק איתה. ועכשיו אני אעשה אופציה שאתה יכול להחליף דמויות בין דמות האוויר לדמות האדמה. אוקיי חברים, זה היה דווקא יחסית קל, לקח לי רק 2 דקות. זה בודק אם יש לך את הדברים האלה, ואז מוחק אם יש ונותן לך מחדש, ואז ככה שאני אלחץ על האחר זה יחליף. אבל עכשיו בוא נעבור למהלך הראשון של אדמה. אוקיי חברים, נשאר לי עוד 8 דקות לאתגר, וסיימתי עכשיו עם המהלך השני. אם לא ראיתם, זה המהלך הראשון, אוקיי? אני זורק אבן בעצם, וזה יוצא החוצה, וזה עושה דמג' וזה מגניב. אוקיי? זה פשוט ממש ממש חזק ומגניב. והמהלך השני, דיג, אתה יורד מתחת לאדמה, ככה חופר, אתה זז מהר, ואז אתה פתאום יוצא החוצה, קופץ, ככה מתגנב על אחרים. וזה פשוט ממש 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 חזק. ועכשיו נלך למהלך השלישי והאחרון. אוקיי חברים, נשאר לי עוד חצי דקה, ורק עכשיו אני מתחיל על המהלך האחרון, כי נגמר לי הזמן במשהו ואני הייתי צריך לתקן באג, ועכשיו אין לי זמן. וואו, אוקיי, איך זה יהיה? שיט, שכחתי להכין את זה. אוקיי, אני אלך לכאן, מהר, יש לי חצי דקה, אני לא יודע אם אני אצליח, חברים, אני אומר לכם את האמת. אני אעשה את זה חום, הייתי צריך לתקן באג, איזה באסה, ונגמר הזמן. וואו. אוקיי, אז נגמר האתגר, ובואו נראה מה יש לי אחרי שעה עבודה. אוקיי חברים, אז אחרי שעה עבודה שאני עבדתי והכנתי את המשחק הזה, את זה אני לא צריך כי לא סיימתי את הזמן, וגם את זה לא. אבל אחרי שעה זה מה שהצלחתי לעשות, משחק לחימה בשעה. אם אתם זוכרים את 10 דקות, את הדקה, דקה ואת 10 דקות ואת השעה, זה פשוט לא היה לי מספיק זמן, אבל פה באמת היה לי זמן, ואני עשיתי עם סאונדים ואנימציות. אז דבר ראשון, את הלחימה. אתם יכולים לתת מכות, כפות, כמה שאתם רוצים, מתי שבא לכם לדמי. אז מהלך ראשון זה איירפוש. אז מתי שאתם משתמשים במהלך הזה, זה שולח 3 אפילו קירות שמזיזים את כולם וגוררים, ואתה אפילו יכול לעלות על זה לבד. לא שמתי לב, ניסיתי לתקן באגים, אבל ככה זה דוחף אנשים ממך. וככה אם אתה רוצה נגיד מישהו, אתה בורח ממישהו, אתה עושה טורנדו, אתה בורח, עושה טורנדו, אוקיי, אתה צריך לברוח, להעיף אותו, אתה מעיף אותו ממך ככה.
הוא לא קרוב אליך, ואז אם אתה אפילו רוצה עוד יותר לברוח, אתה יכול לעוף, אוקיי? פשוט להתחיל לעוף, אוקיי? ויחשבו שאתה האקר, אבל לא, אתה לא האקר. אתה עף, אתה פשוט עף, אתה טורנדו מרחף. בקיצר, זה כל מה שהספקתי לעשות, אתה יכול לבטל את התעופה, להיות טורנדו, זה כל מה שהספקתי לעשות באוויר, אבל באדמה הצלחתי רק 2 מהלכים, אבל לא, איזה מהלכים, אז דבר ראשון, יש לי רוק פרו, אוקיי, אז אתה מרים אבן, שולח עליו אבן, פשוט מלא דמג', ומהלך שני, אוקיי, זה מלאך מגניב, אתה חופר מתחת לאדמה, אתה זז מהיר שאתה מתחת לאדמה, ואז שאתה יוצא, אתה קופץ, עושה אנימציה קטנה. אוקיי חברים, אז אם אהבתם מה שעשיתי בשעה ואתם רוצים לשחק במשחק, אני אשלח לכם קישור שאתם תוכלו להעתיק את הקודים והכל, ואל תשכחו, זה סרטון ראשון שלי בערוץ הזה, לתת לייק, לתת סאב ולתת הכל בשביל שאני אמשיך לעשות סרטונים כאלה, ופיס אאוט, ביי.